שלום לכולם, אנחנו הפעם שוב בתוכנית של פאנל מסר מדע ותודעה, ויש לנו תוכנית מרתקת היום עם אנשים מרתקים. יש לנו את גלעד ורדימון, דוקטור יהל אלמוג-שטיין ועוזי אברק, והם ידברו כל אחד במסגרת תוכנית סיפור 555, אז הם ידברו במשך 5 דקות 55 ויעבירו מסר. ומה שנעשה אחר כך, יהיה לנו פאנל של כולנו ביחד עם שאלות למרצים האלו, ואנחנו מתרגשים לקראת תוכנית נפלאה נוספת. אז גלעד ורדימון יתחיל, יש לו נושא מרתק של ראייה מרחוק, שאני גם מכיר את הנושא מקרוב, נושא מדהים. אז בבקשה גלעד, הבמה שלך. תודה, שלום לכולם. הנושא שלנו הוא צפייה מרחוק, או יותר מדויק אפילו, יש אומרים ראייה מרחוק, או ראייה מרחוק מבוקרת. למה הכוונה? למעשה, ראייה מרחוק או צפייה מרחוק זה מילים אחרות לתקשור, ליכולת של האדם, כל אדם אגב, יכולת טבעית, לקלוט מידע שלא באמצעות הסביבה המיידית החושית. כלומר, המידע לא נמצא היכן שאני נמצא בגופי. אני מגיע לתחום הזה בכלל לפני 25 שנה בעקבות סדרה של חוויות ספונטניות, אנרגטיות וטלפתיות, שפשוט קרו בלי שידעתי שיש כזה דבר, מבלי שאפילו המילה אמונה הייתה שגורה בפי. אבל מאז יצאתי לאיזה מחקר אינסופי, על הדרך אני חושב שפגשתי את אחד המקומות המרתקים ביותר, בהם המדע והתודעה נפגשו והלכו יחד לאורך זמן, וגילו דברים מאוד מעניינים. השיטה הזאת מרתקת לא רק ככותרת כללית על מדע ותודעה, אלא בעיקר אולי בקשר בין אדם לעצמו ובין אדם לעולמו ולעולם בכלל. אז קצת רקע על השיטה הזאת. זה למעשה פרוטוקול שפותח. לוקח אתכם אחורה לתקופת המלחמה הקרה, הסכסוך הבין גושי, האיום העולמי הזה על קיומנו, מה שקצת מהדהד מוכר עכשיו. בארצות הברית, בארגוני המודיעין בכלל, כמה שזה נשמע הזוי שאנחנו מדברים על תקשור בענייני צבא ומודיעין, התחיל להגיע הרבה מידע שבגוש הסובייטי חוקרים מאוד ברצינות את כל הנושא של היכולות, ה-psychic abilities של האדם. ובין השאר, רק אחד מהאנשים שהיו מעורבים באותם מחקרים בברית המועצות באותו זמן, ובעקבות זה התחילו לחקור באופן רציני, ממש לקחת מתקשרים, את המתקשרים הבולטים בארצות הברית וגם במדינות אחרות, אפילו אגב אורי גלר עבר באחד המכונים שם וראיתי וידאוים מרתקים של היכולות שלו, הכניסו אותם למכוני מחקר, לקחו מדענים רציניים, והתחילו לבדוק דבר ראשון, האם התופעה הזאת שנקראת תקשור בכלל קיימת, או במילים יותר מדעיות, האם ניתן לקלוט מידע שלא באמצעות החושים הפיזיים בסביבה המיידית? מהר מאוד התשובה הייתה כן, איך בדקו את זה? אחד המבדקים הראשונים לקחו מאות תיבות דואר, בכל תיבה הניחו איזשהו חפץ, ישבו שם כמה מתקשרים, אמרו להם, תיבה 305, מה יש בפנים? כל אחד רשם מה הוא חושב שיש בפנים. אחר כך ישבו את התיבות לתוצאות, והגיעו קודם כל למסקנה חד משמעית שהדבר אפשרי. הם לא ראו את הדברים, והם ידעו. אז על האבי הראשון סומן, אבל כיוון שמדובר פה בצרכי מודיעין, אז דרוש מידע מדויק ומהימן ועקבי. אז האם המידע מדויק? זאת הייתה השאלה השנייה. מסתבר שאותם מתקשרים, ואני מכיר את זה גם מרעי המתקשרים וגם מניסיוני האישי, יכלו לתאר באותו פאשן ובאותה להיטות ובאותה רמה של פירוט מידע, ואו להיות צודקים 100% או להיות חלקי או לחלוטין לא. מבחינתם החוויה הייתה אותה חוויה, אבל מבחינת התוצאה בפועל של דיוק ואמינות המידע, היה פער גדול למעשה. אנחנו מדברים עוד על כאלה שהיו מתקשרים מנוסים ובעלי שם והצלחות. אז היחס היה 20% של דיוק במידע, לבין 80% רעש. רעש זה דמיון, עסקים לוגיים וכל פיסת אינפורמציה שלא הייתה קשורה למידע הרלוונטי עצמו. אז זאת הייתה בעיה, השאלה שנוצרה כתוצאה מזה במחקר.
הייתה האם ניתן לשכלל את הדרך בה אנו פולטים ומפרשים את המידע, ולהפוך את זה למעשה לכלי איסוף מדויק שאפשר לעבוד איתו ככלי אמין לאיסוף מודיעין. זאת הייתה המטרה המקורית, הרי מאיפה מגיעים תקציבים שיש מישהו שמוכן להשקיע במשהו, והפחד הוא אחד הדברים שעוזרים. אז התשובה, באופן, מתוך כך נוצר הפרוטוקול הזה שמדובר על עשרות שנות מחקר, עם המון זוויות והקשרים, ולמעשה בוצע היפוך ל-80% דיוק במידע, ו-20% רעש. זאת אומרת, השיטה למעשה עבדה על סינון הרעשים, והדיוק ביכולת איסוף המידע. אני רוצה לציין שמדובר על, עוד פעם, תקשור, או היכולת של תפיסה על חושית, או השגת מידע בתודעה שאינה מקומית, זה משהו שכל אחד מאיתנו יכול לעשות. באופן טבעי אנחנו יצורים רוחיים, ואנחנו מחוברים לאיזשהו שדה מידע, שאף אחד לא יודע למה הוא קיים, או איך זה יכול להיות שאנחנו יכולים להתחבר אליו, אבל העובדה היא קיימת, הניסויים הוכיחו את זה מעבר לכל ספק. הניסויים אגב, הם הוכיחו מעבר לכל ספק, אבל אולי לא מעבר לכל ספקן, כי ספקנים עם תפיסות מציאות מוגבלות, זה אתגר בפני עצמו. אני פוגש את זה כל פעם עם התלמידים שלי. בואו נדבר רגע על תפיסת המציאות. אגב, הנומרטור פה משהו לא נראה לי הגיוני איתו. הספירת זמן התאפסה מוקדם מדי. אוקיי, אני ממשיך. לא, גלעד, בעיקרון זה מסגרת הזמן הסתיימה, כן? אני אתן לך עוד זמן לדבר אולי אחר כך בשלב של השאלות, בסדר? אם יש לך עוד משהו חשוב לדבר. וואו, 5:55 לא יכול להיות שעבר. יש טיימר. רק נכנסתי פנימה. אוקיי, אנחנו בדרך השאלות, אנחנו נגיע לעיבוי הקורה, כי יש עוד המון המון מידע מרתק. כן, מרתק, באמת, תודה רבה. בבקשה. גם אני, כשאני מכיר את התחום, למדתי דברים חדשים. אז באמת, תודה רבה גלעד. נעבור עכשיו לדוקטור יעל אלמוג שטיין, שאני מכיר אותה הרבה שנים, היא נתנה גם הרצאות אצלנו במכון למדע ותודעה. הרצאה אחת או שתיים, אני לא זוכר. לפחות שתיים, אני חושב. אוקיי, וליעל יש מיזם מקסים בירושלים שנקרא יורט, ושם היא עושה מפגשים של מדע ותודעה, ובאמת מוזמנת גם להציג אותו אולי בשלב של השאלות פה. אז בבקשה יעל. תודה רבה. מכיוון שיש זמן כל כך קצר, אז אני אגש לנושא ונדבר על הדברים האחרים אחר כך. אני הצגתי את הנושא שאני רוצה לדבר עליו כ בדיקה מתמדת של הדרך והתאמתה לעקרונות היסוד. זאת אומרת, מתוך סיפור החיים שלי, שאני עבדתי כרופאה ובשלב מסוים החלטתי שעקרונות היסוד שלי אינם זהים לאלה של המערכת, ולכן היום אני עוסקת בתחומים אחרים. לפני בערך שנה ערכתי את כל הדברים שעסקתי בהם, ככה נקודות נקודות, ניסיתי לבדוק מהם באמת עקרונות היסוד, מה למדתי ב-30 השנה שעבדתי במערכת הרפואית, כחוקרת ביואטיקה, כרופאה, מזה כמה שנים כרופאה מרדימה, כמה שנים כחוקרת השפעות קרינה אלקטרומגנטית, במחקר בתחום בריאות הציבור, בתחום חקר ג'נוסייד ועוד כל מיני דברים. ואני אסכם פה קודם כל את הנחות היסוד החברתיות שמפריעות לי בדרך המקובלת חברתית, ומתוכן איך הסקתי מה אני קוראת לזה תפיסת הבריאות בראי התודעה, איך אני הייתי רוצה שהדברים יראו ואיך נראה לי נכון. אז הנחות היסוד החברתיות שבעיניי הן בעייתיות, דבר ראשון, החברה לא רוצה שאנחנו נחוש כאב, ובאופן כללי אנחנו קצת מנותקים מהגוף שלנו, חברתית. זאת אומרת, תמיד חושבים על דברים, רוצים שנתרגש, אבל לא שבאמת נחוש כאב. אם יש כאב, קחו כדור. מקדשים לנו דברים, את השגרה, את ההרגלים, אומרים לנו שלא כדאי לתרוח, לא להתאמץ, גם לא כדאי להתעמק יותר מדי. במקום זה, בידור, תהנו, תעסקו בטלוויזיה, בקניות,
מבקשים את הסכמתנו להעביר את הסמכות למומחים, שהם יודעים יותר טוב מאיתנו מה טוב לנו ומה ראוי לנו לעשות ולחשוב. אבל לאותם מומחים גם מצמצמים את תחומי ההתמחות לדברים צרים, והם לא באמת אנשי אשכולות שיודעים הכל. יש גם אלילים חברתיים, פרות קדושות. אחת זה המהירות, הכל רוצים שיעשה מהר. מהר, אם עשינו מהר, סימן שזה טוב. דבר השני זה הטכנולוגיה. כל דבר שאפשר לעשות באמצעות הטכנולוגיה נחשב חברתית הרבה יותר נעלה על אותו דבר בדיוק שאפשר לעשות באמצעות המוח שלנו, וחל בלבול בין המושגים קדמה וטכנולוגיה. זאת אומרת, יש קדמה טכנולוגית, אבל יש גם קדמה. קדמה בעיניי היא קדמה ערכית, היא קדמה, היא בקשר בבני אדם, היא קשורה בערכים, היא לא קשורה לטכנולוגיה. עוד דבר חברתי זה עניין של המאבק. כל דבר רוצים שאנחנו נלחם בשביל לנצח, נלחם בשביל להקלים, נלחם גברים מול נשים, נלחם. אולי לא חייבים להילחם. דבר רביעי שלי מפריע זה האמונה במדע. זאת אומרת, לא מפריע לי המדע, המדע הוא כלי נפלא, כדאי להשתמש בו, אבל כאשר הכלי המדע הופך לאדון, כאן נוצרת לי בעיה. כי בעצם מה שנקרא evidence-based medicine היה מבוסס על שילוב בין מדע, בין היכולת הקלינית של הרופא ובין העדפות הערכיות של המטופל. אבל היום רוצים שאנחנו נאמין באופן עיוור במחקרים כלשהם, ולא נשתמש בשיקול דעת או בערכים. ובעיניי זו בעיה, כי זה לא אמונה אלוהית, אלא זה כלי. ודבר נוסף זה הסמכות שמתייחסים אל הרופא כאל קדוש. וגם לי הייתה בעיה עם זה, אני נהגתי לומר למטופלים שלי כשעבדתי במרפאת כאב, שאני רואה את הרפואה כסופרמרקט, שיש לי מגוון טיפולים להציע לו, ואני שואלת את המטופל, לפי הכרתו את הגוף שלו, מה בעיניו והטיפול היותר ראוי ומתאים, ומטופלים שהיו אומרים לי, אבל את הרופאה, מאיפה לי לדעת? הייתה לי בעיה מאוד רצינית עם הדבר הזה, בן אדם אמור לדעת מה טוב לו. עכשיו, מתוך כך, אני סיכמתי לי נקודות שבעיניי הן חשובות לדרך. יש לי 8 נקודות. הראשונה היא שחוויית התודעה היא למידה. ואם דרך מסוימת מובילה אותי לסטגנציה שאין בה שום למידה, והתודעה שלי היא לא עושה שם כלום בעצם, אז אולי אני צריכה לבחון מחדש את הדרך הזו, ואולי לא להמשיך בה. דבר שני, שהאחריות על עצמי שלי בלבד, וכל מומחה יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל האחריות היא שלי. המסר ישלח שוב ושוב, בהתחלה בצורה קלה ובהמשך בצורה קשה יותר, ובהמשך בצורת מחלה. זאת אומרת, עד שאני לא אבין את השיעור, הוא יחזור שוב ושוב, ורק כשאני אבין אותו, אז הוא יכול להשתחרר. יש גם עניין של הרצון. אני צריכה להבין מה אני רוצה ולהשתמש ברצון שלי, ממש כאילו איבר בגוף, וזה צריך להיות חלק מהשיקול של הדרך שבה אני הולכת. אני יכולה להתכחש, לחשוב אולי אין לי רצון, אבל זה לא נכון. גם ההרגלים לפעמים מקשים עלינו ומבלבלים אותנו. והדבר האחרון הוא שבעיניי דרך שאין בה את החיבור לטבע, היא לא יכולה להיות באמת הדרך האמיתית לאורך זמן. וזהו, ואז אני בוחנת את הדרך ומחליטה האם היא נכונה לי כל פעם מחדש. זהו, נגמר זמן. תודה רבה יעל, יפה, מקסים, תודה רבה. נעבור להרצאה האחרונה של היום, לפני שלב השאלות, של עוזי אברט. עוזי אברט כבר הרבה שנים במדע ותודעה, ואני אפגוש אותו בכנס באפריל, כנס של מדע ותודעה בטוסון, אז הוא הולך לדבר על משהו מרתק, על תודעה והאינסוף. אז רק תזכור שההרצאה שלך היא לא אינסופית, ויש לה זמן מוגבל. תודה. אוקיי, okay, אז אני בטוסן באמת הולך לדבר על התודעה והאינסוף, אבל זה נושא מאוד רחב. אם אתם קוראים את אלף ולילה ולילה, אז יש שם את השד הזה בבקבוק. כשאלדין שולף אותו מהבקבוק, במקור השד הוא עצום, הוא בגודל של עיר. והשאלה איך מכניסים משהו אינסופי לתוך בקבוק. עכשיו, הגישה שלי, או אני מתעסק עם דברים שהם קצת יותר מדעיים,
אבל מה שמעניין זה שהמדע נהיה מאוד מוזר. ויש היום דרכים להכניס אינסוף לבקבוק בשם, דרכים מדעיות, ויש דבר שנקרא CFT, ADS, correspondence, זאת אומרת שיש לפעמים מערכות, למשל מחשב קוונטי, בשני ממדים, הוא מקביל גם למרחב תלת ממדי, שהוא מאוד מוזר אפשר להגיד, ולא כך מבינים אותו, שנקרא anti-de-sitter space. והמרחבים האלה באמת זה מין צורה שהם אינסופיים מבפנים וסופיים מבחוץ. אם אתם רוצים לראות איך זה נראה, אם זה מסקרן אתכם, תחפשו את MC Escher, יש לו צלחות, אז יש לו מה שנקרא limit cycle number one, limit cycle, יש לו כמה ציורים של צלחות כאלה, עם דגים, שהוא מכניס אינסוף, מספר אינסופי של דגים לתוך הצלחת, שזה נחמד. אבל מסתבר שהמרחבים האלה הם גם מדעיים, ויש להם תכונות נורא מעניינות. אז על זה אני רוצה לדבר, אבל היום אני אדבר על משהו קצת אחר, וזה אולי אפשר לקרוא לזה האינסוף של לוינס, אוקיי? האינסוף של, האינסוף הזה שקיים באחר, שפוגשים אותו לפעמים באיזה מבט חטוף, או משהו נקרא פנים אל פנים, פנים מול פנים. ופה יש לי איזה וידוי קטן, וזה שאני אוהב לגנוב חיוכים מתינוקות, מילדים בני שנתיים, נגיד, בעגלה או משהו, וזה מין דבר נורא אינטימי, מהיר כזה, איזה חצי שנייה, אבל יש שם איזה חיוך גדול שפורץ, ואיזה זיק של אור, אפשר להגיד, שחולף, ואיזה מפגש כזה בין שני עולמות, יודעים שיותר לא יראו אחד את השני, והם לא מכירים אחד את השני, וגם בלי שום מעצורים, בלי כלום, זה מין אינטראקציה נורא מעניינת, אינטימית למעשה, אולי, לפעמים אני מרגיש את השם, איך אני עושה דבר כזה, אבל זה חצי שנייה וזה חולף. ואז פה יש איזשהו מפגש כזה, אפשר להגיד אולי מהאינסוף הזה, לפחות לוינס טוען ש... האינסוף הזה שאנחנו רואים באחר, מאפשר לנו לראות את האינסוף בתוכנו. ולי זה מזכיר שאני, בכל זאת, שאלתי, למה אני מתנהג בצורה כזאת מוזרה? וזה בגלל שנולדתי בצפת, בקריית אומנים, ושמה... האומנים מסתכלים על ילדים קטנים בצורה אחרת אולי, והבנתי שאולי יש פה איזה זיק כזה, שזיקוק כזה, שדור אחד מעביר לדור האחר, וזה חשוב לעשות, חשוב להמשיך להעביר את זה הלאה, ואולי בגלל זה אני עושה את זה. אבל, אז יש פה איזשהו קשר בין האינסוף המדעי והאינסוף של הלוינה, של לוינס, אולי בגלל זה אני מתעניין בזה, וזה גם מעניין שיש גם את הפנומנולוגיה של האינסוף, שזה קצת נושא אחר, זאת אומרת, איך אנחנו חווים את האינסוף, ופה זה מעניין שבתי תפילה, נכנסים מה נורא, המקום הזה, נכנסים למרחב שהוא, מרחב כזה שהוא אינסופי מבפנים, מבחינה מסוימת, במסגדים ממש רואים את זה, כי הם משתמשים במה שנקרא tessellation of the plane, הם מצפים את המרחב, בשיטות מתמטיות שהן באמת הבעה עצמית שלנו על האינסוף. והמסגד זה גם צורה להכיל את האינסוף בתוך משהו סגור, זה גם כן אינסוף בבקבוק. איך, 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 איך מכניסים אינסוף למשהו סופי. וכמובן שבכל החקר של המודעות, אחת הבעיות הגדולות ביותר זה איך הסיפור הזה של המודעות, אם היא קיימת, איך אפשר להכיל אותה, העניין הזה של מחל, הגולגולת כמחל, ואנחנו ממש לא מבינים את הקשר בין המודעות והמרחב, אז יכול להיות שיש פה איזה פתרון, ועל זה אני עובד. זה. כמה דקות? יש לך עוד 40 שניות, אתה רוצה עוד קצת או שנסיים? בסדר, אז תודה רבה לעוזי אברד, שבאמת ההרצאה שלו הייתה סופית, לא אינסופית.
אנחנו עוברים עכשיו לשלב השאלות. אני אתחיל בשאלות למרצים לפי הסדר, ואתם מוזמנים גם להפנות שאלות למרצים, אם יש לכם, למרצים האחרים. אז נתחיל מגלעד ורדימון. היה חסר לך עוד כמה דקות לסיים את ההרצאה, אתה רוצה עכשיו... או כמה שעות, תלוי לאיפה אתה רוצה לעצור. אבל בבסיס אני רוצה לומר ש... אני אתן לך דוגמה, בתחילת המלחמה, לפני שגויסתי למילואים, עסקתי עם תלמידים שלי בפניות של קרובי נעדרים, ועבדנו עם איזה 14 מהם בערך, ולגבי השאלות מה אפשר לעשות עם זה, והבאנו מידע קונקרטי לגבי מצבם הפיזי, המיקום הכללי שלהם, האם הם בסביבת אנשים נוספים, האם מתחת לאדמה, האם הם פצועים או לא, דברים... עוד הרבה לפני שגם המשפחות קיבלו מידע רשמי, וגם שמישהו בצד שלנו בכלל ידע להביא אותו. והשימושים, למעשה השיטה הזאת, בגלל הדיוק שלה, הפכה לדבר שהוא כלי פרקטי שימושי. עובדים עם זה בעסקים, בחברות, בגופים פרטיים. אני עזרתי למקרים של אירועי מוות, לדעת מה באמת קרה. עושים איזה אבחונים רפואיים, משקיעים עם זה בבורסה כבר הרבה מאוד שנים. זאת אומרת, זה לקחת את היכולת המדהימה הזאת שלנו, של החיבור להכל, ולעשות ממנו מטעמים בעולם הזה, ולא להשאיר את זה, זה משהו מופשט או משהו שבלתי ניתן לתפיסה. נפלא. אתה יודע משהו? רשמתי לי פה שאלות לשאול אותך, ואחת השאלות שבאמת רציתי לשאול אותך, אם אתה יכול לתת לנו מידע על החטופים, או למשל על סינואר, כן? האם הוא ברח מעזה או נמצא בעזה? אז הבנה היא שאפשרית, כן? התשובה היא כן, זה רק עניין של משאבי אנוש, מה שנקרא, שיש מספיק אנשים עם מספיק זמן שיכולים לעבוד על זה. אגב, אחת ההערות המדהימות שעובדים בשיטה הזאת, בפרוטוקול הזה, הבן אדם שמביא את המידע הוא לא יודע מה השאלה. וזה התברר בעקבות המחקרים, שאתה לא יודע מה השאלה, והחלק שכן יודע במילא יודע, בתוכך, אז המון מהרעש וההפרעות שקשורות לזיכרונות שלך, והעדפות שלך, והרגשות שלך, לא נכנסים פנימה למערכת, וזה מנקה ומסנן המון מהחלקים הלא חשובים. אתה אומר, עדיף בעצם להשאיר את האמונות בצד, ועדיף לא לשאול אותך שאלה איפה החטוף X, אלא לתת לך משימה 493, לא, בדיוק, אני מקבל מספר שהוא יוצא מנומרטור רנדומלי, אבל תת המודע או על המודע או איך שנקרא לו, יודע, יש, ברגע שאתה קישרת את המספר הרנדומלי הזה לשאלה המאוד מדויקת שלך, שיהיה איזשהו נון צדיק בזמן חלל, אז למעשה אני כבר עובד על התשובה, כי החלק שיודע יודע מה שאלת, ומה המספר מייצג. אתה יכול לספר, אתה אמרת משהו שאני גם מאמין בו, כדי אני חוויתי ולמדתי ראייה מרחוק, לא בצורה, אני חושב, אינטנסיבית כמוך, אבל אתה יכול להגיד לקהל, ואני מניח שיש הרבה אנשים שזה יסקרן אותם וירצו ללמוד את זה, איך לומדים את זה, איך עושים את זה, מה מרגישים בזמן הראייה מרחוק? אוקיי, באופן בסיסי, קודם כל בארץ אני מחפש כבר שנים עוד אנשים, ואני עוד לא מצאתי מישהו שמלמד את השיטה. בארץ אני עושה הכשרה לאנשים וגם ייעוץ בפרויקטים. יש חברות בחול שגם נותנות שירותי אונליין, הייתי מזכיר את אחד הגורמים האזרחיים הגדולים בענף, אולי פורץ הדרך הגדול ביותר, נקרא The Farsight Institute בארצות הברית, בראשות דוקטור קורטני בראון, שווה להציץ. הם עושים דברים ש... הרבה דברים, כולל ההיסטוריה האנושית, כפילו שאנחנו מכירים אותה, נראים אחרת אחרי שאתה רואה את זה. עכשיו, בתור מי שמנוסה בשיטה ויודע שהתוצאות שם אמינות, זה הופך את המציאות פשוט. בגדול העבודה היא עם עת נייר והיכולת שלנו ליצור את הקשר, ואנחנו עושים איזושהי פתיחה הדרגתית של הצמצם למעשה. זה כמו שאתה זורק עם החכה, היא פוגעת איפשהו, הדג נוגס, בעצם נגעת באיזה תיקיית מידע, ועכשיו אתה עושה לה אנזיפ ומתחיל לאסוף מידע, מהמידע הבסיסי ביותר עד המידע המורכב ביותר. התהליך חייב להיות הדרגתי, אחרת נעשה כאוס במוח, קופצים זיכרונות, ויש תגובות רגשיות, ואנחנו לא יודעים להבדיל בין מציאות לדמיון לצורך העניין, או בין מה שנקרא הסיגנל ליין, הקו שלי למטרה, לבין שאר המידע שרץ לי בראש בעקבות המידעים. כן. אתה אמרת שנתתם
מידע על החטופים, איך התייחסו על זה המשפחות והרשויות? קודם כל, לגבי הרשויות, השבעה באוקטובר יצר איזה זעזוע כל כך חזק כנראה, שהגעתי למצב שכבר עשיתי פיילוט מול גורמים, נקרא לזה ביטחוניים וגורמי אקדמיה, בשביל לראות מה ניתן לעשות עם זה. זה היה לחוץ מדי, מהיר מדי, אבל עדיין הגענו לתוצאות מעניינות, ואני מקווה שיהיה לזה המשך. אולי זה השער החשוב ביותר שנפתח, כי בסופו של דבר אם המערכות ידעו לעבוד ביחד, נגיע להישגים באמת יוצאי דופן. לגבי המשפחות, בדרך כלל זה היו חברים, קרובים, העבירו את המידע למי שביקש אותו, וכל אחד שם אותו איפה שהוא בחר לשים אותו. יש כאלה שלקחו את זה כאמת לאמיתה, ואחר כך קיבלו גם את האימות. אני תמיד, כל השיטה הזאת מבוססת על לימוד עם פידבק. כל פעם שעושים מטרה, מקבלים פידבק בשביל לדעת האם זה היה נכון או נכון, ולמעשה משכללים את התקשורת ואת מערכת היחסים בין המודע לבין העל מודע, או תת מודע, או איך שנקרא לו. אז כל משפחה שמה את זה איפה שהיא בחרה לשים את זה, זה החלק שלא בשליטתי. אני גם ברמה האתית לא פניתי ביוזמתי לאף אחד, אלא רק נעניתי לפניות בגלל הרגישות של הנושא. אתה אמרת שאתה מלמד את השיטה, כמה זמן צריך בשביל ללמוד אותה? בוא נאמר ככה, יש איזה דרישות סף, יש הבדלים בין אנשים? תראה, היכולת היא יכולת טבעית מולדת, יש כאלה שזה יתפתח אצלהם באופן טבעי, וגם הם לפעמים באים ללמוד רק בשביל לדייק את זה, ולהאמין לעצמם, כי כמעט כולנו חווינו איזשהם חוויות של מידע שהגיע אלינו, ולא היינו מושג מאיפה, אבל להפוך את זה לכלי יעיל לעבודה, זה לוקח זמן. עושים קורס בסיסי של 10 מפגשים של 3 שעות, הוא מעמיד אותך על איזשהו בסיס שאתה יכול להתחיל לעבוד איתו, אבל אני חושב שההתייחסות הכי נכונה ללמידה בתחום הזה, משווים את זה למרשל ארץ של התודעה. זאת אומרת, זה משהו שאתה צריך לעבור משלב לשלב, ועם הרבה תחת והרבה תרגול, כי זה לא קורה בבת אחת. צריך להתגבר בעיקר על החלק של הספק, והחלק שחושב שהוא יודע, או החלק שחושב שאין סיכוי שהוא יכול לדעת. וזה תורה אחרי כל מה שאנחנו גדלנו עליו, וצומצמנו כולנו למעשה כמו קופסאות מציאות ש... יש לנו ארגז קרטון על הראש, שמה שלא בתוך ארגז מבחינתנו לא קיים ולא מציאותי. אז האומנות היא לשחרר שם משהו במתחם הכלוא הזה. אפרופו הסופי והאינסופי של עוזי. כן, מקסים. אני יכול לספר שאני למדתי אצל שיטה אצל אביחי אבואב, ישראלי שנמצא בברזיל, ובמסגרת הלימודים עשיתי גם תרגילים עם הבת שלי והבת זוג שלי, שפשוט הייתי למשל נכנס לחדר, והבת זוג שלי והבת שלי היו עושים איזה, לוקחים איזה חפץ או משהו, ואני יושב שם וצריך לנסות לתפוס ולהבין מה הם עשו, ולפעמים, כן, כמו שאתה אומר, לפעמים כשלתי לגמרי, אבל לפעמים היו הצלחות מרתקות, פשוט מדהימות, שאתה פשוט מקבל את התמונה ואתה רואה בעצם מה הם עשו. אני זוכר אפילו מקרה אחד שאמרתי לה לבת שלי שאני רואה משהו עם נעל, ואני רואה משהו שהוא כמו ריבוע מחולק לשניים. אז היא פתחה את הפה ואמרה, וואו, אני לקחתי את הנעליים שלך, פתחתי את הארון ושמתי את זה בארון. גדול. שזה היה דיוק מהמם. אז באמת אני חושב שכל אחד יכול ללמוד את זה, ומי שרוצה, זה כמו כושר, לעשות כושר ולהתפתח. אז באמת כל הכבוד לך שאתה עושה את הדברים האלה וגם מלמד ומצליח. יעל ועוזי, יש לכם שאלות לשאול את גלעד על ההרצאה המרתקת שלו? כן, יש לי שאלה. זה קודם כל באמת מרתק, ואני גם קצת עוסקת בתחום, אז התחברתי, אבל מה שעניין אותי לשאול אותך זה האם יש גם מצב שאתם מתקשרים עם ישויות, זאת אומרת, האם אתם מתקשרים עם רשת כללית של מידע, או שאתם מתקשרים גם עם גופים ספציפיים חסרי גוף? אז אני לא אתן לך תשובה לגבי אתם, אני אחלק את זה. אני באופן אישי, באופן ספונטני, עוד לפני שלמדתי את השיטה, הייתי מצליח ליצור קשר עם מידע נטו, לא דרך ישות כזאת או אחרת. אלא יש שדה של מידע, אני שואל את השאלה הנכונה, אני מקבל את התשובה, ויודע לפענח אותה בראש שלי. אנשים אחרים,
כמובן שיצא לי גם לתקשר עם ישויות וגם אנשים מסביבי. זה כל השאלה לאן אתה מכוון. אם למשל אני רוצה להתחבר לאיזה אירוע שקרה בעבר, אז אני יכול לקלוט את כל האירוע, ואני יכול גם ברגע שזיהיתי דמויות להיכנס לדמות הדומיננטית או החשובה ביותר באירוע ולקבל דרכה את המידע, וגם להיכנס למצבים טלפתיים מולה. אז התשובה היא כן. אוקיי. אני רק רציתי, אני קצת מתעניין אולי, האם אפשר לתקשר עם העולם הפלטוני? זאת אומרת, מדענים לפעמים שמקבלים רעיונות, או האם לפעמים זה בא מאיזה משהו עמוק יותר פלטוני, כל זה פלטוני, זאת אומרת, האם ההשראה זה תמיד דבר שאנחנו לוקחים עליו קרדיט, או שצריך אולי לתת קרדיט למשהו אחר? אני חושב, לשאלתך, אני חושב שאת הקרדיט אנחנו אף פעם לא צריכים לקחת, אלא הדברים עוברים דרכנו, ואני לגמרי מתחבר, כשאתה מדבר על איזה שהם מישורים מסוימים, אחד הדברים שנפתחו לי למשל רק תוצאה מהעיסוק בזה, זה מישור היצירה. אני תמיד עסקתי באומנות וביצירה, אבל משהו קרה למשל שנכנסתי למצבים רגשיים, והם עולים למעלה למשהו שאני לגמרי מגדיר אותו כמישור, מסתדרים מחדש ויורדים לי כשיר. שיר ממש בפורמט הכמעט סופי שלו בדרך כלל, וגם משתמשים בשיטה הזאת בפירוש לרעיונות, אנשים שתקועים בפרויקטים יצירתיים או במחקרים, והם יוצרים את התקשורת עם השאלות הברורות שהם רוצים לקבל איזושהי זווית מידע שעדיין לא נמצאת ברשותם. כל הבסיס של השיטה והמטרה שלה היא לאסוף מידע שאין לי דרך אחרת, אם זה תקציב או נגישות, להשיג אותו. מעניין שאתה אומר את זה, שזה כל כך מתקבץ לשיר, שחברי הטוב יואל הופמן, שנפטר לא מזמן, היה משורר וסופר, אז הוא סיפר לי שהוא היה, זאת אומרת, הוא היה כותב כל יום סטנזה אחת קטנה, וזה היה בא לו בלילה, היה מתעורר, תמיד היה לו פנקס קטן עם עיפרון, וישר, בום, כותב אותה וחוזר לישון. ואז יש איזה תהליך כזה, unconscious incubation תקרא לזה, שזה... מה שאתה מתאר עכשיו הוא מאוד קשור גם לגלי המוח שאיתם אנחנו עובדים. המוח יש לו ספקטרום של גלים, שאנחנו מדברים בשגרה ומבצעים את הפעולות בשגרה היומיומית, אנחנו בתדר מסוים, בגל מסוים, ושאנחנו במישורים ההם, וכולל בצפייה מרחוק, אנחנו משתמשים, אני קורא לזה מעבד מקביל שעובד בתדר אחר, שהוא הרבה יותר שקט ומסוגל לקלוט המידע. אני גם עושה הכנה לפני שאני נכנס לסשן כזה, אני לא פשוט פורץ מהיום יום, מהחשיבה הזאת והבלגן המוחי, ועובר לאיסוף המאוד מדוקדק כזה. שאלה אחרונה אולי, אתה מתפרנס מזה? זאת העבודה שלך? אני בשנים האחרונות מתפרנס מזה, חוץ מהחודשים האחרונים שאני מתפרנס מהמילואים. אבל התשובה היא כן, וזה הכוונה שלי, בכלל להביא את התחום הזה לידיעת כולנו, כי הדבר אולי הכי חשוב שקורה בתוכו, מעבר להתפתחות האישית, ותחושת אני לא לבד הזאת, ואיזה יכולות יש לנו מופלאות, זה חקר האמת, היכולת של כל בן אדם לגשת לאמת באופן ישיר. אם תחשבו על התקופה הזאת, עוד מימי הקורונה, עם כל הפיצולים האלה, ופרופסור אחד אומר ככה, הפרופסור השני אומר הפוך, והמשפחה מתפצלת, ואף אחד לא יודע מה האמת, אז ראיתי למשל סשנים שעשו על מוצא הקורונה, מאיפה זה באמת התחיל. זה עת הלב, זה מקרי, לא, וזה התחיל באיזה פיצוץ בתוך מעבדה, באותה עיר, באותו מחוז. ואתה רואה אנשים מקצוות שונים של העולם, שאף אחד לא יודע אפילו מה השאלה, והם נותנים לך אותה תשובה. אתה מבין שזו האמת. ובעידן שלנו אין דבר יותר חשוב מקשר ישיר לאמת, לדעתי. וגם עוד מתקשר לי לדברים שלי, יעל אלמוג שטיין. האחריות האישית ולהאמין לעצמי ולסמוך על עצמי ולא לחשוב שכל הסמכות נמצאת בידי מישהו שהוא מתמרן אותה ומחליט מה רצוי שאני אדע. כן, נפלא, תודה. זה עלה לי בעצם עוד מחשבה. אתה מכיר את הסיפור של היטלר? אתה יודע מה הסוף שלו? לא בדקתי את זה. כל דבר כזה צריך להיבדק לגופו. יש המון סיפורים, אפשר להתחיל עם היטלר וארלוזורוב ועוד כל מיני דברים שקרו או לא קרו. או לא כפי שסיפרו לנו, אני לא רוצה להיכנס לקונספירציות, שזה נושא בפני עצמו. אני ראיתי סרטון מדהים על רואה מרחוק שעשה סשן על זה, והוא לא קיבל את השם בכלל, הוא קיבל רק קורדינטה, כמו שאתה אומר,
והוא ממש נתן את התיאור של היטלר, והוא טען שהיטלר לא מת בבונקר, אלא הוא ברח משם ומישהו אחר מת שם במקומו. אז כמובן אין לי מושג אם זה נכון או לא, אבל כל הסיפור הוא מדהים ומרתק. שמעתי גם את הסיפור הזה, לא ידעתי מאותו מקור, אבל כן. אוקיי, ממקור. אנחנו נעבור עכשיו ליעל. תודה רבה גלעד, באמת נושא מרתק, יכולות תודה מדהימות, לכם. וכל הכבוד על המילואים. חשוב מאוד בימים אלה. יעל, באמת תודה רבה על ההרצאה המדהימה, את בעצם משנה לנו את התפיסה לגמרי ברפואה, אם אני מבין נכון, איך להסתכל על הכל. את בעצם אומרת שכאב הוא דבר נחוץ. אני אומרת שהגוף מתפקד כפי שהוא מתפקד וראוי לנו לבחון את הדבר לפני שאנחנו פוסלים אותו על הסף. זאת אומרת, אם אני מתייחסת לכך שמסר כלשהו נשלח אליי, קודם כרעיון, כמחשבה, כחלום בלילה, ואחר כך השתקפות, שאני פוגשת אנשים אחרים מהבעיה הזאת שמשקפים לי את מה שקורה אצלי, אני יכולה אולי לקבל את המסר, להבין את מה שהיקום מנסה לומר לי, ואולי אני לא אצטרך להגיע למחלה. זאת אומרת, אני אומרת שאנרגיות או מסרים מסוימים מגיעים קודם בדרכים אחרות, ואם אנחנו חסונים, משהו אצלנו חסום, ואנחנו לא מקבלים את המסר שהיקום מנסה לשלוח לנו, אז הוא ישלח לנו את המסר באמצעות מחלה. זאת אומרת, אני מתייחסת אל מחלה לא כאל, אופס, היה חיידק בדרך והוא נדבק אליי וחליתי, כי תמיד יש חיידקים בדרך, ואם אני אחלה או לא אחלה, לא תלוי בזה שיש חיידק בדרך, אלא תלוי בחולשה של הגוף שלי ובמועדות בעצם שלו, כתוצאה מכל מיני סיבות, כתוצאה ממתח ולחץ, כתוצאה מ שיעורים שאני צריכה ללמוד, כתוצאה מהשפעות סביבתיות, כתוצאה מכל מיני דברים. ובעיניי האמונה העיוורת בזה שרעיון ההידבקות, נגיד, הידבקות, אפשר להידבק אולי בדברים, אבל זה לא קורה באופן רנדומלי, זה תלוי בכל מיני גורמים, וחלק מהגורמים האלה ניתנים לדעתי, להבנתי, לשליטה ולבקרה. והרצון של המערכת שאנחנו בעצם לא נחוש ולא נרגיש מה קורה בגוף שלנו ולא נקבל את ההחלטות ולא ניקח את האחריות, אלא נגיד הכל, אתם אחראים עלינו, אתם תחשבו בשבילנו, אתם תחליטו בשבילנו, אתם תבדקו ואתם תקבעו. סליחה, לא מתאים לי. אני חושבת שאדם אחראי על עצמו, שלאדם יש חובה להיות אחראי על עצמו ולקבל החלטות. וכל המומחים שבעולם, צודקים ככל שיהיו, יכולים להציע הצעה, אבל בסופו של דבר האחריות על הגוף שלי היא שלי, ועליי לקבל את ההחלטה במודע, האם אני בוחרת לקבל את ההמלצה של המומחים או לא. ובעיניי גם אף אחד לא יכול לכפות החלטה, זאת אומרת, אף אחד לא יכול לכפות על מטופל איך לנהוג לגבי הגוף שלו, וכך גם בעצם זו הדעה הרפואית המקובלת. הדעה הרפואית אומרים, יש מה שנקרא הצהרת הלסינקי, יש את מה שנקרא הסכמה מדעת, לנציגי המערכת יש חובה ואחריות להציג בפני המטופלים את הדברים בצורה מלאה, והמטופל צריך לקבל את ההחלטה לגבי עצמו, לגבי הגוף שלו, לגבי טיפולים, לגבי תרופות. זו הדעה המדעית המקובלת. זאת אומרת, זה שהיום פתאום מאוד מקובל חברתית להגיד, לא, אני לא מבין, אני לא יודע, הוא מומחה, הוא יודע, הוא יחליט. סליחה, זה לא הדעה המדעית המקובלת. זה גם לא הדעה התודעתית המקובלת לדעתי. אז מה שאני בעצם אומרת זה רק לחדד נקודות שצריך להגיד, יופי, החברה יש לה רעיונות מסוימים. יופי לה. אני יכולה לבחון מחדש כל פעם את מה שמציעים לי, ולבחון האם הדבר עולה בקנה אחד עם עקרונות היסוד שלי. אם כן, אז יופי, אני אשתף פעולה. ואם לא, אז אני לא אשתף פעולה. לא? כן. היה נחמד אם היקום היה שולח לנו את זה בפקס או במכתב או באימייל, במקום לשלוח לנו את זה במחלה. אז את בעצם אומרת שמחלה זה איזשהו מסר לגוף, לנו לעשות איזשהו שינוי, כן? אני מבין נכון?
זו אחת האפשרויות, זאת אומרת, לפעמים יש לזה, מכיוון שאני לא באה רק מהעולם הרפואי, אלא אני למדתי ביו-אורגונומי, אני לומדת אצל מורה רוחנית, אני עסקתי גם בבריאות הציבור ובמחקר ובהרבה הרבה תחומים. אז אני מקבלת את התובנות האלה מתוך שילוב של כל המקורות האלה, לא רק בהסתמך על מאמר כזה וכזה שאמר, כי אני גם חושבת שגם המאמרים שמתפרסמים יש בהם סלקטיביות מסוימת, ואני משתדלת לקבל את המידע מכל מיני מקורות ולעשות אינטגרציה ולהבין. אז מחלה קודם כל היא לא דבר שצריך להתעלם ממנו, לטשטש את הסימפטומים שלו ולעבור הלאה בחזרה לשגרה ולבזבוז הזמן. זאת אומרת, חד משמעית זה לא. אם במחלה כדאי לבחון היטב מה היא באה להגיד, אולי היא אומרת שאנחנו היינו יותר מדי בסטרס, אולי היא אומרת שעבדנו יותר מדי קשה ומגיע לנו קצת זמן בבית עם המשפחה, וכשהיקום ניסה להגיד לנו את הדברים האלה בדרכים אחרות, לא סירבנו להקשיב, כי אנחנו עסוקים בדבר חשוב מדי, ונאלצנו לקבל את זה כמחלה. מה שאני אומרת זה שצריך להתבונן, וצריך לבדוק ולחשוב, ובטוח לא להגיד, זה ככה כי המומחה אמר כך וכך, ולקחת כדור ולשכוח ממנו. כן, בהחלט. את בוודאי מכירה את הרפואה הגרמנית עם הרעיון הזה בעצם שכל מחלה ובמיוחד מחלות קשות, אז הן קשורות באיזשהו רגש או רגשות. קונפליקט, כן, כן. שמעתי, זו שיטה מרתקת. באמת, אני לא חקרתי אותה כל כך לעומק, אבל הכרתי אנשים שכן. כן, בהחלט שיטה מאוד מעניינת ושווה לבדוק אותה יותר לעומק. איך מקבל היום הממסד הרפואי את הגישה שלך? כמה הגישה הזאת נפוצה בקרב הרופאים? ומה נראה לך הכיוון בזמן הקרוב, הרחוק? קצת הצחקת אותי, אולי אנחנו מדברים על בין 1% ל-1.5% של אנשים שאי פעם העלו את זה במחשבתם. אבל אני כן חושבת שאירועים קשים ואיומים כמו שחווינו בזמן האחרון גורמים לאנשים לעצור ולחשוב יותר. אם קודם אנשים עשו דברים באמת מתוך אמונה שלמה במומחים, האומה, כל המערכת, ברור שהמערכת רוצה את טובתי, וברור שמה שהרופא בקופת חולים אמר לי זו האמת המוחלטת, אז אני כן התקלתי פה ושם ברופאים שאמרו, רגע, אבל למה אומרים לנו, למה סותמים את הפה למי שחושב אחרת, כאשר מה שמקובל מדעית זה לשמוע את כל הדעות ואז להחליט? או למה מקשיבים רק לאלה שעובדים בבית חולים זה וזה, ולאלה שעובדים בקופת חולים לא רוצים להקשיב? זאת אומרת, היו כמה סתירות, זאת אומרת, המערכת בעצם לא הלכה לפי הדרך שמקובלת על עצמה, והיא קצת קיבלה יותר מדי את האמת המדעית שמקובלת על בעלי ההון, וחלק מהרופאים שמו לב לזה וזה הפריע להם, אמרו, רגע, בסדר, זאת דעה אחת, אבל אין אף פעם ברפואה דעה אחת, יש מגוון דעות. למה נותנים רק לדעה של בעלי ההון את כל תשומת הלב, ומה עם הדעה של מישהו שהוא לא מיליונר? אולי מדעית הוא גם יכול להיות צודק. אז אנשים התחילו יותר להתבונן ויותר לחשוב, ובעיניי זה אירועים, אלה אירועים מכוננים שמרחיבים את התודעה. אז מה שצריך לעשות זה להתבונן ולחשוב, כמו בכל דבר. אני מקווה שהמצב יותר אופטימי ממה שאת מדברת, אני מקווה שיותר מאחוז אחוז וחצי אולי, מהאנשים. אני עוד לא אופטימית, אבל זה מתחיל. אני חושבת שהיום, לעומת לפני שנתיים, יש יותר אנשים שמוכנים לשמוע עוד דעות, שמתבוננים, שתוהים לפחות בינם לבין עצמם, אפילו אם הם לא אומרים את זה למישהו. אוקיי, עכשיו נעבור לצד השני לגבי החולים. אני חושב, כן, אולי תקני אותי אם אני טועה, שקודם כל יש חולים שהם בדיוק מה שהם מצפים, כן? הם באים לרופא, הוא המומחה שהוא יקבע שיחליט לי. כשאת באה לחולים עם הגישה הזאת שלך, שהנה זה העובדות, תחליט אתה מה לעשות, איך הם מקבלים את זה בעצם? קודם כל, בעיניי, המונח חולה, אני לא משתמשת בו. זאת אומרת, אני לא מוכנה לקרוא לבן אדם חולה. חולה זה
זה מחלה עם מצב זמני, עם מצב שאפשר לקיים עליו דיון, אבל זה שבן אדם כרגע מרגיש לא טוב, זה לא מוצדק שאני אקרא לו חולה. זאת אומרת, הוא בן אדם שכרגע עובר עליו תהליך מסוים שאפשר לקרוא לו מחלה. ובהחלט אני לא אגדיר את הבן אדם לפי המחלה שלו. אז זאת אומרת, אני קוראת לאנשים כאלה מטופלים, אם הם מטופלים שלי, ואם לא, הם פשוט אנשים שעובר עליהם משהו שהם צריכים להתמודד איתו, או שהם מתמודדים עם מחלה. היו אנשים, בתקופה שעבדתי כרופאה מרדימה, זה לא מעניין אף אחד, כי רופא מרדים יש לו תפקיד מאוד ספציפי, והדעות האישיות שלו אינן רלוונטיים. כשעבדתי במרפאת כאב, הייתה לי גמישות יותר גדולה, לבחון את הדברים, וגם מכיוון שיש לי רקע בחקר השפעות בריאותיות של קרינה אלקטרומגנטית, אז היו מקרים שנתקלתי בהם שהיו דומים למטופלים שראיתי, שנחשפו לקרינה או לכימיקלים או לדברים כאלה, והיו לי יותר הזדמנויות להציע רעיונות, או אני לא אגיד הבחנות, כי מבחינת המערכת הרפואית זה לא קיים ואין הבחנה כזאת, אבל מתוך הניסיון הקליני שלי ראיתי אנשים שסבלו מסוג דומה של בעיות, ופה ושם שאלתי אנשים שאלות כדי להבין יותר מה הבעיה שלהם. היו אנשים שפסלו על הסף, אמרו מה פתאום, אין שום קשר, ואני מדבר שטויות, זה לא רלוונטי. והיו אנשים שאיכשהו הרחבתי להם את התודעה או את היכולת לחשוב בדרך אחרת, או לחשוב על כיוונים אחרים שאולי עשויים להיות רלוונטיים לכאב שלהם או למחלה. היו גם ביניהם כאלה שהלכו, אמרו, הבינו שהאחריות, מה שקשה למטופל לקבל זה שהאחריות היא שלו. זאת אומרת, מאוד נוח לאנשים לקחת את האחריות, לזרוק אותה על המערכת, להגיד, אתם הרופאים, זו האחריות שלכם לתקן אותי, תחזירו אותי למצב של מכונת תקינה ואני אחזור לשגרה, לעבודה שלי. ואני לא מקבל את הגישה הזאת, והיו אנשים שזה מאוד הרגיז אותם. בהחלט, היו גם רופאים בכירים במערכת שזה מאוד הרגיז אותם, אבל היו גם מטופלים שאמרו, מה, את בורחת מאחריות, זה אחריות שלה. עכשיו אני אומרת, בסדר, אני לא מתחמקת מזה שצריך לעזור לך כבן אדם שמבקש עזרה, אבל האחריות על הגוף שלך היא קודם כל שלך, היא לא יכולה להיות שלי, זה הגוף שלך. אנחנו יכולים לעבוד כצוות, לבדוק, לבחון, לחשוב, אני, התפקיד שלי זה ללכת לחלק המדעי ולהגיד איזה בדיקות מתאימות, איזה טיפולים יכולים לעזור, אבל אני לא יכולה באמת לקבל את ההחלטה מעבר להציע סטטיסטית, זה עזר יותר מזה, אבל זה לא אומר שלך זה מתאים, אני לא יודעת מה מתאים לגוף הספציפי של המטופל, ואני חושבת שרופאים שטוענים שהם כן יודעים, אני חושבת שהם מתיימרים לדעת יותר ממה ש יותר מהמקום שלהם, זאת אומרת, בעיניי צריך גם קצת צניעות במערכת הרפואית. כן. מצוין, טוב, תודה רבה. באמת גישה חדשה ולטעמי גם נכונה. גלעד ועוזי, יש לכם שאלות להפנות ליעל? אולי השאלה. אחד הדברים שחשבתי עליו זה אומרים שזיגמונד פרויד לפני שהוא מת, אז הייתה לו איזו מחלה קשה, מהווים כאבים, והוא סרב לקחת תרופות נגד כאבים, זאת אומרת, הוא אומר, זה חלה, אני רוצה להרגיש את הכאב, זאת אומרת, זה די מתאים. וכשמדובר כאב, באופן אישי אני יודע שלפעמים, לפעמים קודם לקחת תרופה, אני יכול להתחיל לקרוא על מספרים ראשונים, או משהו כזה משוגע, ואני יכול תופס ראש כזה, ויש בזה משהו. לי. לפי מה שאני יודעת על זיגמונד פרויד, אני חושבת שהוא חלה בסרטן בגרון, לקראת מותו, וזה היה קשור, או לפני או אחרי, לזה שהוא ישן, מה הוא ישן? קוקאין, אני חושבת. לא יודעת, בתור מה, כפסיכדליה או כנגד קרט. אני חושבת שזה, יש משהו מאוד מתחמק בזה ש, זאת אומרת, אוקיי, לגיטימי שלאנשים כואב, במיוחד לאנשים מחלות סופניות, ואני לא אומרת שאנשים צריכים לסבול, ודאי שלא צריכים לסבול.
אבל לטשטש את הכאב, העיקר לא לחשוב עליו ולחזור לשגרה, לא מביא אותנו להרחבת התודעה. זאת אומרת, זה יכול לעזור לנו ש... בסדר, אז נחזור לשגרה ונשכח מזה שהיינו חולים, אבל אז היקום עלול להגיד, אופס, הבן אדם הזה לא מוכן לשמוע את השיעור, אז בפעם הבאה נביא לו את השיעור יותר גדול ויותר קשה, והוא יחלה במחלה עוד יותר קשה, כי הוא לא רצה להקשיב לשיעור בפעם הקודמת. אז צריך פשוט להיזהר שגם אפשר לטפל בסימפטומים, אבל לא לשכוח גם לבדוק אם יש מסר כלשהו, מה מהות של הדבר, למה זה בא ומה זה בא להגיד לנו. אז יכול להיות שפרויד אמר את זה, ואם כן, אז יפה. יש לי גם שאלה. כן. קודם כל, איזה שיתוף קצר, אני שמתי לב רק בגילאי ה-20 מתישהו, אני מבחינתי התודעה הייתה נפרדת ממני עד אז, שכשבזמן שאני חולה, בזמן מחלה, אני בכלל לא מביע בפני עצמי רצון להבריא. אני לוקח את הכדורים, אני הולך לרופא, אני מחכה שזה יעבור, אבל לא היה לי את הקשר הזה עם עצמי בכלל להביע את הכוונה הזאת, ומאז שיניתי את ההתייחסות כמובן. והשאלה שלי היא על אחד, אולי איזשהו קצה של העיסוק שאת מתארת, וזה ההתייחסות שלך לריפוי ספונטני, משהו שגם קרה לי וגם פגשתי אותו, אפילו של מצבים כרוניים אצל אנשים של מחלות כרוניות, שאני אומר ספונטני זה שממש במחייד או בבת אחת הדבר פשוט נעלם כלא היה, שזה כאילו סותר את כל ההבנה, לא יודע, מדעית, פיזיולוגית, רפואית, אבל זה קורה. אז כן, אני יודעת שזה קורה. זאת אומרת, אמרתי, אני גם למדתי ביו-ארגונומי ושיטות טיפול, אבחון אנרגטי, ויש מקרים שבהם המחלה היא באה מכל מיני סיבות אחרות. אני, שוב, כרופאה לא אוהבת להרחיב את הדיבור על הדברים האלה, כי אז יגידו, זאת היא סתם אחת, היא מתעסקת באנרגיות וזה, אבל אני יודעת שיש, יכול להיות מקור של מחלה כתוצאה מסיבות אחרות שאינן בהכרח חיידקים ווירוסים, ואם פותרים את הגורם, בוא נאמר התודעתי, אוקיי? בשביל לא להרחיב יותר מדי, אז יכול להיות שמה שגרם למחלה להופיע, פתאום כבר אינו רלוונטי, ואז המחלה יכולה להיעלם בבת אחת. גם בהחלט יכולים להיות אנשים עם כוחות ריפוי ולגרום למשהו להיעלם בבת אחת, וגם יכול להיות שזה רבדים של מציאות, זאת אומרת, יכולות להיות כל מיני סיבות לכך. כמובן שזה לא המקרים הרגילים, ואלה מקרים יוצא דופן, וצריך מן הסתם שמישהו ישקיע מאמץ כדי שהדבר הזה יקרה, זה לא, אולי זה גם יכול לקרות מעצמו, זאת אומרת, שומעים על דברים כאלה, אבל זה בהחלט לא הדבר הנפוץ, ולא הייתי לוקחת את זה כנורמה למטופל, אדם רגיל שחולה במשהו, כדאי שהוא יעשה את העבודה. זאת אומרת, זה כמו לזכות בלוטו מול לעבוד קשה, כמו שאמרת, לעבוד ולהשיג תוצאות בעקבות עבודה. אני מציעה לאנשים להשקיע מאמץ ולא... אם יהיה להם מזל וזה יהיה להם יופי, אבל זאת אומרת, גם צריך לפעול עם שכל. תודה. טוב, תודה רבה ליעל, אני מאחל לכל הצופים שלנו שתמיד יהיו בריאים, וגם אם שיהיו חולים, שילמדו מהר את הלקח. אז תודה שוב, ונעבור לאוזי. אוזי נתן לנו הרצאה מרתקת על האינסוף. מה המקור שלך להתעניין באינסוף? מה הוביל אותך לזה? האמת שמה שהוביל אותי לזה, זה ניסיון להבין את הפיזיקה של המודעות. זאת אומרת, לא התחלתי עם איזו משיכה לאינסוף או משהו כזה. למרות שתמיד משך אותי קצת אנשים כמו רבי יצחק לוריה, שאמרו שהעולם אדם קטן, או שהאדם עולם קטן, והעולם אדם גדול, הוא אמר משהו כזה, או יש איזה פרגמנט כזה, ש... אז, או שכל אדם הוא עולם ומלואו, יש לנו איזה משהו כזה, אבל הגישה שלי היא תמיד הייתה הפוכה, זאת אומרת, אותי יותר מעניין, א', האם הפיזיקה היא מספיק עשירה ומעניינת, בשביל, והאם המוח הוא מספיק מסובך ומוזר, האם יש פעמים איזה משהו
איזה משהו פנטסטי שאנחנו יכולים לגלות, או משהו יפה, או משהו מדהים, או משהו... והדברים האלה לפעמים קורים במדע, זאת אומרת, נגיד entanglement במכניקה קוונטית, אנחנו entanglement בעברית זה שזירה, או... שזירה, כן. אז לפעמים מגלים דברים, מגלים שהעולם הוא הרבה יותר מוזר ממה שחשבנו. למעשה מגלים שהעולם הוא לפעמים, אנחנו רואים דברים, קוראים דברים שהם בלתי אפשריים, במדע למשל, במכניקה הקוונטית, דברים שחשבנו, ואז אנחנו צריכים איכשהו להתרגל לזה, וקצת לאפס את הצורה שבה מסתכלים על הדברים. אז בוא נגיד שהמדע, או הפתרונות המדעיים שאני נמשכתי אליהם, בשביל לפתור את הבעיות שניסיתי לפתור, בעיות שהיו קצת יותר פילוסופיות, הובילה אותי, בלי שאני ארצה, לכל הסיפור הזה של, של האינסוף, שאפשר להכיל את האינסוף בתוך משהו סופי, א', וב', שהפיזיקה הזאת היא רלוונטית לכל מיני שאלות אחרות, בגלל סיבות לגן, זה כאילו שמקבלים פה משהו בחינם, שהוא מעניין, אז ככה אני חושב שהגעתי לזה, לא... כי יש... יש את האינסוף המתמטי, יש את האינסוף הקונספטואלי, האם באמת יש אינסוף פיזיקלי, זאת אומרת, האם אינסוף הוא דבר מוחשי שקיים, אז את זה לא כך יודעים. אבל הצורת המחשבה שלי, בוא נגיד, היא יותר פרי-סוקרטית, והצורת המחשבה, קיבלנו חשיבה סוקרטית קצת, והפריסוקרטים חשבו שהעולם הוא מתחבא ומתגלה, אבל העולם מציג את עצמו, העולם נותן הצגת סטריפטיז כזאת, ואנחנו מציצים. אז אני אוהב את הצורת מחשבה הזאת, כי זו צורת מחשבה שאומרת, אוטוטו אנחנו הולכים לגלות דברים מעניינים, וזה קורה מדי פעם. אז אני קצת בא מהכיוון הזה, בוא נגיד, אפילו גם ביהדות ובעברית, יש לנו נגיד מילים כמו תעלומה, נעלם, עולם, המילה עולם ונעלם ותעלומה ואלם ועלומים, זה הכל קצת מתחבר, אז גם אצלנו העולם, איזה מין תעלומה כזאת, אז יש פה משהו קצת דומה אולי, אבל בכל אופן, בוא נגיד שככה הגעתי התחברתי קצת ללוינס, אבל זה כמו שהפיזיקה של המודעות שאני מחפש, בעצם מתחברת לרעיונות קונטיננטליים שאין להם שום קשר מיידי. משהו כזה. יפה מאוד. איך אתה בעצם מסביר את האפס? כי האפס הוא בעצם גם משהו שהוא קשור לאינסוף, אבל אם אנחנו הולכים מאחד לחצי, שליש ורבע, אף פעם לא נגיע לאפס. אז איפה בעצם ביקום שלנו יש פה שתי תעלומות, אחת זה האינסוף והשנייה זה האפס. איך אתה מסביר אותם, את שתיהן ביחד? אז זו שאלה מעניינת, כי יש ביניהם קשר עמוק. אני לא כל כך מסביר את האפס המתמטי, אבל אני קצת יותר מתעניין בוואקום, זאת אומרת, בריק הפיזיקלי. הריק הפיזיקלי זה קצת מתחבר לכלום שמתחבר לאפס. אבל הכלום הפיזיקלי בפיזיקה, כלום זה לא כלום, זה סיפור שלם, ובוקעים ממנו כל מיני חלקיקים שנעלמים ובוקעים, וכל מיני דברים מוזרים שם קורים. למעשה, הוואקום הפיזיקלי זה דבר מאוד מעניין, ומסתבר שמבחינות מסוימות יש לו תכונות של מדיום, זה כמו במה של תיאטרון או משהו, ששם קורית ההצגה, שם הדברים מקבלים את הממשיות שלהם, והמדיום הזה שבו הדברים מתממשים, זה משהו שצריך כל מיני תכונות שהן תכונות שאנחנו לוקחים אותן כאילו take it for granted, אבל התכונות האלה הן חשובות ולא פשוטות. ושוב פעם, בצורת מחשבה שלי, שבאמת ניסיתי לפתור בעיות אחרות בכלל, אז מסתבר שייתכן מאוד שהמודעות הפיזיקלית, כמו שאנחנו, אם היא פיזיקלית בכלל, ואם יש דבר כזה, אז היא גם כן מין
תווך כזה מידיום שבו ההצגה מתרחשת, שבה כל המצבים הרוחניים שלנו והדברים שאנחנו רואים וחווים, הדברים האלה מתממשים איכשהו, אז זה גם כן תווך שצריכות להיות לו כל מיני תכונות. ואחד הדברים שאני מנסה להראות זה שאפשר קצת לחשוב על אם יש באמת מודעות פיזיקלית, אפשר לחשוב עליה בתור תווך שהוא מאוד דומה לתווך הזה של הכלום של הפיזיקה, והתווך הזה, כמו שאמרתי קודם, יכול להיות גם למלא את המרחבי ה-ADS, זאת אומרת, את האינסוף בבקבוק. אז אני קצת מתעניין בסיפור הזה. כן, יפה. אתה בעצם מדבר על להכניס את האינסוף לבקבוק, אני עוד לא הבנתי אם אתה רוצה לעשות את זה ואחר כך למכור את הבקבוקים בסופר. לא, אני אומר, גם אפשר לעלות עכשיו ב-20% את המחירים מהר. לא, כן. אבל תראה, מאיפה ה-Infinity in a bottle, האינסוף בבקבוק, זה בכלל דבר שאמר אותו חואן מלדסנה. חואן מלדסנה הוא אולי גדול הפיזיקאים בעולם היום, שב-1998 יצא עם המאמר שהוא מהפכני, שהוא באמת יצר איזו מהפכה מדעית שאנחנו באמצע שלה, אנחנו קצת לא מבינים בדיוק מה קורה פה לגמרי, אבל אז הוא קרא למרחבי אנטי-דיסיטר האלה אינסוף בבקבוק. אז אני אומר, יש כלום שהוא סופי, זה נורא מעניין, שיש כלום שהוא אינסופי, ויש כלום שהוא סופי. והכלום הסופי הזה הוא חשוב להכלה של המודעות בתור תווך, וכל הקשר שלה למרחב והזמן, מה קורה פה? זה דבר שאם יש פה הסבר פיזיקלי, הוא צריך להיות נורא מוזר. אז אני יודע שיש פה הרבה אנשים שנרתעים מהצורה שבה המדע מסתכל על העולם, אני רוצה להרגיע אותם העולם מציג את עצמו בצורה עמוקה, וזה חלק מדבר עצום, ולצפות לדברים טובים, ודברים מעניינים, כשהעולם מרביץ את הסטיפטיז הזה, אז כל מיני דברים יפים מתגלים, זה לא סתם משהו מת כזה, שמסתכל על העולם באופן סטטי. אם אני מבין נכון, בעצם כל אחד מאיתנו הוא אינסוף שנמצא בבקבוק, כלומר אנחנו התודעה האינסופית שמוכלת בגוף סופי. משהו כזה, משהו שהוא בלתי ניתן להכלה, אתה מכיל משהו שהוא בלתי ניתן להכלה, או לפחות בלתי ניתן להכלה מבחינת החשיבה הסטנדרטית על המרחב והזמן. אז כן, אז אפשר להגיד שאתה, כל אדם הוא עולם ומלואו, ויש באמת דבר שנקרא Island Universes, זאת אומרת, מרחבי אי, Island Universes, ויש על זה כמה פילוסופים שכתבו על זה דברים מאוד מעניינים, לואיס האוסטרלי, זאת אומרת, האם ניתר, זה מתחבר לשאלה נורא מעניינת, האם ניתן לחתוך את המרחב, האם, זו שאלה שנורא עניינה פילוסופים, האם אם אני לוקח מרחב, האם אני יכול לחתוך אותו לשניים. וזה כבר התחיל מדקארט, קאנט, כולם אמרו שאי אפשר, ואחר כך עבר לפילוסופים האנגלים, כמו קווינטון וסמארט, והרבה אנשים התעניינו בבעיה הזאת, ובסוף מישהו פתרו אותה במתמטיקה, והסתבר שאתה יכול באמת לקבל, לחתוך את המרחב, לקבל מין איים כאלה, איילנד יוניברסיס כאלה, אבל מה שקורה שם לזמן, הוא נורא מוזר, ואז מסתבר שאפשר לקבל כמו מעגלי זמן כאלה, זאת אומרת, closed time-like curves, שזה משהו, זה גם יכול אולי לתת פיזיקה נורא מוזרה. אז יש עוד כל מיני הפתעות שקשורות למרחב. כן, יפה. אני פעם עשיתי משהו שקרוב לזה, כתבתי מאמר על יקום בעל חלקיק אחד, אבל טוב, זה נושא לשיחה אחרת. מה שרציתי לשאול אותך, אתה מדבר בעצם להכניס את האינסוף לבקבוק,
ובעצם הרבה אנשים שואלים עצמם בדיוק הפוך, איך מוציאים את האינסוף מהבקבוק? אנשים שבאמת רוצים להתחבר עם המהות שלהם, המהות האינסופית, ואולי להתעורר לדבר הזה, איך עושים את זה? יש לך איזה הצעות לאנשים? אז זהו, אתה יודע, זה דבר שתמיד, יש פה איזה, יש פה איזה מתח מסוים, בוא נגיד, בין מה שהפילוסופים קוראים קוסמו-פסייקיזם, או גישות, נגיד, שבהן כל היקום הוא ער, או משתמשים לפעמים במכניקה הקוונטית, אז שכאילו הכל מחובר, הכל, היקום הוא אחד, ואז היקום כאילו מתפרק לדברים קטנים יותר, שזה אנחנו, אבל אנחנו ככה מחוברים באיזושהי צורה, ומצד שני, יש לך את הנתק הזה בינינו, זאת אומרת, נורא קשה לנו אחד להיכנס לתודעה של השני. ויש אנשים אולי שחוו את זה, אבל זה מזכיר לי את הסיפור עם חברה שלי, חברה טובה, שיש לה בת קטנה, יסמין, לקחה אותה לראות את בחוות חיות, היא ראתה את הסוס, היא התאהבה בסוס עם העיניים הגדולות, הנוצצות האלה, כמו בריכות כאלה, שחורות. היא אמרה, אמא, אמא, איך אני יכולה לראות את העולם מהעיניים של הסוס? אם אמר לי יסמין, אני מצטער, אבל זה בלתי אפשרי. אז התחילה לבכות, הילדה. בסדר, אז אני אומר, האם הבכי הוא מוצדק או לא. המשוררים הפרסים, האקסטטים, רומי ועומר קיים, חפס, יש שם תים כזה נורא חשוב. הערגה הזאת, להתחבר בדיוק, הערגה הזאת לצאת מהבקבוק. זה משהו שאי אפשר לעשות, אבל זה מין משיכה אינסופית כזאת. אז הם כותבים על זה דברים מאוד יפים. בדיוק על הנקודה הזאת. אבל אין תשובה. כן, יש גישה שאומרת שאסור להגיד שאי אפשר, ולפחות במסעות אסטרליים מדברים על זה דוקטור סגמן ודוקטור שיימן, הם טוענים שאפשר לעשות את הכל, אפשר גם להיכנס לתודעה של הסוס ולראות את העולם דרכו, אפשר להיכנס במסע אסטרלי לדקור ולעוף, ואפשר גם לראות דרכונים וכולי, אבל עוד פעם זה נושא להרצאה אחרת. אני מציע שנשאל את יעל וגלעד אם יש להם שאלות לעוזי. יש לי שאלה. יש את הפיזיקאי מהוואי, נסים הרמן, שיש לו בית ספר, הוא מלמד פיזיקה חדשה, ויש לו דעות יוצאות דופן על הריק. אני מדברת בהקשר של מה שאמרת, המודעות בתור תווך, אז הוא טוען שהריק בעצם הוא אוסף של חורים שחורים, וזה הדבר הכי דחוס בעולם ומכיל את כל המידע ונמצא סביבנו ואפשר בכל רגע להתחבר אל הריק ולקבל את כל המידע. אז גם מעניין אותי אם שמעת על זה ואם יש לך משהו לומר על זה. יואו, אז הדבר הכי שראיתי, אני לא מכיר את הפיזיקאי הזה, את העבודה שלו, אבל יש פיזיקאי מאוד מפורסם בשם ליאונרד ססקין, והוא באמת מדבר על מיני בלק הולס, ו שייתכן מאוד שאנחנו מסתכלים על החלקיקים האלמנטריים, אז אפשר לעבור שם פתאום לעולם שלם של מיני בלק הול, שאולי קיימים לזמן מאוד קצר, כי הרי לפי עקרון אי הוודאות של הייזנברג, בזמנים מאוד קצרים אתה יכול לעשות, להשתמש באנרגיות עצומות, ואז יכול להיות שמקבלים חורים שחורים עם זמן חיים נורא קצר, עם מסות יחסית קטנות. ויכול להיות שזה ה-ubiquitous, שהם כאילו באמת בכל מקום, אני לא יודע פשוט, אבל אנחנו עוד לא שם מהבחינה הזאת שהפיזיקה לא משתמשת בזה. לא, זו בהחלט דעה, לא הדעה המקובלת, כן. כן, כן, אבל אני אומר שיש מישהו כמו ליאונרד ססקין, שהוא פיזיקאי מאוד מקובל,
אומר משהו שקצת דומה, הוא פשוט לא אומר שזה שימושי לתקשורת או לצבירה של ידע, אבל ייתכן, יש פה קשרים מעניינים, אז אני לא יודע, אני פשוט לא מכיר את העבודה. זה בעצם מה שמדבר עליו גלעד, הוא גלעד מתחבר לריק או למקור, ואז הוא יכול להסתכל ולראות במקום אחר, אני צודק גלעד? בתכלס כל הדברים שלנו פה מתחברים, וכנראה לא באופן מקרי, אני עוד מהדהדת שלו באינסוף הפנימי שלי. טוב, יש לכם עוד שאלות לעוזי? לא, זה מרתק, תודה רבה שהזמנת אותי לפאנל עם אנשים כל כך מעניינים, באמת. תודה רבה שהזמנת אותי. אני שם לב שכולנו קשורים לאמנות קצת, זאת אומרת, ההורים שלי הם מייסדי קריית האומנים בצפת, אני רואה שם את התמונות מאחוריי. הציונות של סבא שלי, כן. כן, כן, אבל את ה... זאת אומרת, את רוצה ליצור, ויש לך את הפריורטיס שלך, וגם, אז אני אומר, וגם אלון יש צייר, וכולנו איכשהו אוהבים ציורים, אז... כולנו יוצרים בוראים. יוצרים, כן, אז זה נחמד. הקשר שלי לאומנות זה יותר דרך הבת זוג שלי שמציירת, ואני, קישורים שלי פחות בתחום הזה, אבל הכל קשור. אי אפשר הכל, אלון. סליחה? אי אפשר הכל. אפשר הכל מי שרוצה, את יודעת. כן. איפה אתה רוצה לשים את התודעה? צריך להשקיע מאמץ. כן. בסדר, אז תודה רבה לכולכם, הרצאות מרתקות ושיח מרתק, יעל, גלעד ועוזי, ותודה רבה ליעל מילו ורחל מאחרי הקלעים שהבינו את כל ההפקה הזאת, ואנחנו נתראה במסר, בפאנל מסר מדע ותודעה הבא. תודה רבה. תודה, ואני רוצה להודות לכולם, ומקווה לראות אתכם שוב.